מצרף אלינו את פרופסור רם בליצר. שלום פרופסור. שלום ובוקר טוב. ראש קבינט המומחים במגן ישראל. פרופסור בליצר, אני קורא אותך באדיקות מדי יום. אתה כותב, מסביר, מנתח, מבהיר ומזהיר. אבל עושה רושם שדווקא המילה האחרונה לא עובדת. האזהרות האלה לא עבדו, אנחנו בדרך לסגר. תראה, נעלה זה בכמה חלקים. ראשית, אתה צודק שלצערי זו כרוניקה של הידרדרות ידועה מראש. אנחנו יודעים איך הדבר הזה עובד, אנחנו צפינו באירועים דומים בחודש ספטמבר פה, אנחנו ראינו בכל אירופה את אותה מגמה בחודש אוקטובר, אם לא מבצעים צעדים של בלימה ואיזון כמשקל נגדי לפתיחה של המשק, ודאי ובוודאי בחורף כאשר אנשים נכנסים לחללים סגורים והצפיפות גדלה, אין ספק שתחול ההידרדרות הזו שראינו בכל מקום אחר, ואנחנו נראה עלייה ובקצב מתגבר והולך בתחלואה. לגבי השאלה שנשאלה קודם, האם זה אקט שהוא נובע ממספר הבדיקות, התשובה היא שלילית, זה לא בגלל מספר הבדיקות, מספר הבדיקות לא השתנה מאז תחילת חודש דצמבר, הוא עומד בממוצע על אותם המספרים, סביב ה-60-70 אלף בדיקות ליום, ושיעור החיוביים הולך ועולה בהתמדה. כמו שאמרתי, פרופסור בליצר, כלומר, המספרים המוחלטים, הנומינליים, של מספר הנדבקים, הוא הקובע, וזה אומר שיש חולים בקהילה, זה לא משנה אגב אם עשו 70 אלף או 90 אלף, לתפיסתי, אחוזים פשוט אומר שיש יותר חולים. נכון, השינויים במספר הבדיקות הוא קטן משבוע לשבוע, והשינוי באחוז החיוביים הוא גדול. הגענו ל-3.6 אחוזים חיוביים בניקוי בדיקות הסקר. המספר הזה הוא C מאז יצאנו מהסגר השני. זה C שעוד, כמותו ביום של אמצע שבוע עוד לא ראינו, ולצערי כאמור זה C צפוי מראש. המחלה מתפשטת בקהילה. היא כבר מתפשטת בכל המגזרים, אם התחלנו בהתחלה לראות את ההתפשטות בעיקר במגזר הערבי, זה, העניין הזה נגמר, כרגע זה התפשטות בכל המגזרים, ולצערי, אם לא ננקוט באמצעים הנדרשים, אנחנו כמו בעבר, וכמו באירופה, נאבד שליטה ונראה עלייה דרמטית בתחלואה, ואני אומר, כאשר מבצע החיסונים כבר באופק ובעין, זה כמו לעשות את התאונת הדרכים קילומטר אחד לפני הבית, אחרי נסיעה של 4 שעות. אוקיי. וזה מאוד עצוב. בוא נדבר על המספרים. 2,200 הבוקר, מה זה אומר לעוד שבוע, לעוד שבועיים? אנחנו יודעים שקבעתם רף של 2,500, הממשלה קבעה רף של 2,500 חולים, הולכים לסוג של סגר או מתגלגל או משהו כזה. האם אתה חושב שבעוד שבוע, שבועיים נהיה בנקודה שפשוט כולנו נשאר בבית שוב? במספרים האלה, במגמה הזאת. אני חושב שצריך להבדיל, הממשלה בהחלטות שלה הבדילה בין שני מצבים. מצב שנקרא ריסון מהודק, ומצב שנקרא סגר. במצב שנקרא ריסון מהודק שהוא שלב ביניים, זה מצב שבו דה פקטו אני הייתי אומר שזה סוג של סגר כלכלי. זאת אומרת, סוגרים את כל המסחר, סוגרים הרבה מהפעילות, לא מפריעים במידה משמעותית לחינוך, ולא מפריעים לחופש התנועה האישי. וזה השלב הראשון. בשלב הבא אנחנו כבר חוזרים לסגרים כמו שראינו אותם בחגים בשתי הפעמים הקודמות. אני מקווה ומאמין שרוצה לקוות ולהאמין שלא נגיע לאותו הסגר של מגבלות התנועה האישיות, אבל זה לא מנחם אותי כהוא זה. עצם המחשבה על כך שאנחנו נגיע לסגר כלכלי, לפגיעה אנושה בפרנסה של קהל, בעצם של כולם, היא דבר של מבחינתי הוא בלתי נסבל, ואת השבועות האחרונים ואת הימים האלה אנחנו צריכים לבלות בקרב בלימה נואש כמעט כדי למנוע מאיתנו להגיע לזה, ואני מרגיש שלמרות שיש המון רצון טוב והמון יוזמות ופיילוטים ומאמצים לקראת, קצב הפעילות וקצב היישום לא עומד בקנה אחד עם קצב ההתפשטות של הנגיף, ולצערי במרוץ הזה אנחנו אפילו לא קרובים להשיג אותו. מאמצי הבלימה הם מפגרים בקצב ובנחישות שלהם אחרי ההתפשטות של הנגיף. כמה לדעתך האווירה של, אתה יודע, אותו חיסונים והחיסונים מגיעים בקרוב, משפיעה לדעתך על תהליך קבלת ההחלטות, למשל בקבינט הקורונה כרגע? הוא לא מתכנס, אבל איך שיתכנס? אני לא חושב שהדברים קשורים, אני לא חושב שאני רואה איזשהו שינוי דרמטי באופן ההסתכלות על
היכולת המבצעית והיכולת להוציא לפועל צעדים שהם אולי יותר מורכבים, מורכבים פוליטית, מורכבים משפטית, מורכבים לוגיסטית, לעומת קודם לכן. המגבלות קיימות, אני מאמין שאנשים בכל משרדי הממשלה, בוודאי במשרד הבריאות, שעובדים בעבודת קודש מבוקר ועד ליל, רוצים לעשות פה ורוצים לעשות נכון. האתגרים אולם הם עומדים, אתגר משפטי, אתגר בלהעביר החלטה בכנסת, הוא סוג של הר שאי אפשר לטפס עליו, ובאיזושהי מידה מסוימת אני מרגיש שקצת מתייאשים מהיכולת להוציא לפועל מאמצים מורכבים, והולכים על המאמצים הלכאורה פשוטים, אבל הפשוטים הללו המחיר שלהם מאוד כבד. ואני טוען שעדיין יש סדרה של דברים שאפשר לעשות. מה שקורה היום בנתב"ג הוא בלתי נתפס. אין דרך להסביר אותו, אין דרך להצביק אותו. זאת שערוריה, פרופסור בליצה, זאת שערוריה, ואני לא מבין איך לא נערכו לזה. הרי בנתב"ג אמרו שפתחו מעבדה מהירה, ונערכו לכל אופציה, פתאום יש 3,000 איש, והכל נראה כאילו כולם אחד על השני בתוך המתחם הענק הזה. מה זה? וגם אנשים שנכנסים שלא עוברים בידוד. אני חייב להגיד שלא לי, ולהערכתי, למרות שהם לא פה, גם לאנשי משרד הבריאות יתקשו למצוא את ההסבר להתמשכות הדבר הזה. יש מספרים מדהיגים, ואני אמרתי את זה כמה פעמים, אני אגיד את זה עוד פעם. גם לפני מה שקורה עכשיו, והשיעורים העצומים של אנשים שנוסעים למדינות שנחשבות ירוקות, אבל צריך לבדוק את השאלה לגבי ההתאמה שלהם להגדרה כמדינה ירוקה, עדיין במדינות, בוא נדבר רגע על מדינות אדומות, העובדה שאנשים חוזרים ממדינות אדומות, והיום בבוקר חוזרים ממדינה אדומה, ולא נבדקים בכניסה למדינת ישראל, וחלק מהם שנמצאים חולים לא נאכף בידוד בשום צורה שהיא, ואנשים שחוזרים הביתה ואמורים להיות בבידוד, ואנחנו יודעים מנתונים שעומדים לפנינו ש-60% לא עומדים בכללי הבידוד, ככה קרתה ההתפרצות במגזר הערבי, הרבה מזה הגיע ביבוא מטורקיה ואז התפשט מקומית, זה כל כך עצוב, זה כל כך מתסכל, וזו דוגמה אחת, יש עוד דוגמאות, אני אמשיך לתת דוגמה. אבל אתה יודע, אתה מכיר ודאי את המגבלות החוקיות, המגבלה החוקית השתיים המרכזיות, זה בעצם להכריח, אי אפשר להכריח אנשים להיבדק בניגוד לרצונם, ואי אפשר להכניס אנשים לבידוד בניגוד לרצונם, כלומר, מה שאתה אומר, האלטרנטיבה זה בעצם מחייבת שינוי חקיקתי מאוד יסודי, מה דעתך על כך? לא, עזוב, קודם תציע בדיקה לכל הנכנסים, עזוב שנייה אחת לחייב. ויש דרכים גם, תשמע, אתה יכולת להגיד, אני לא יכול לחייב בדיקות, אז כל אחד יכול לטוס לחול גם בלי בדיקה. איך זה ששם אתה כן מוצא את הדרך? כי יש דרכים. אפשר לייצר אמצעים שונים, ודרך כלל תתחיל בלהציע להם. לכל בן אדם שנכנס להציע, ומי שמסרב, אפשר לנהל דיון על איך מתייחסים למי שמסרב. מחייבים אותו לבידוד, ואפשר לחייב אותו לבידוד, מחייבים אותו לבידוד במלונית, מי שמסרב בדיקה, והוא חוזר ממדינה אדומה. אז למה זה לא נעשה עד עכשיו? אנחנו במשבר הזה מחודש מרץ, למה עד עכשיו לא נמצא פתרון ביניים שיהיה מצד אחד חוקי ומצד שני יתרום לבריאות הציבור? יש, אני לא יודע להסביר את זה. אני לא יודע להסביר את זה, אני רק יודע להגיד דבר אחד. אנחנו מתדרדרים בקצב מהיר לריסון מהודק ידוע מראש. המשמעות של סגירת חנויות הרחוב, אם זה יקרה, היא קטסטרופלית. מכל בחינה שאפשר להסתכל, נכון, זה לא סגר, נכון, אין מגבלות תנועה, אז מה? מכל בחינה מעשית, מבחינת הנזק המשקי, זה כמעט שווה ערך לסגר מלא, אולי כבר עדיף לעשות סגר מלא, אני לא רואה את היתרון הגדול לחכות 3 שבועות, ובעצם כן לשתק את המשק, אבל להשאיר את הדברים האחרים, אני חייב להגיד, הריסון המהודק הוא דבר בעייתי מאוד, אנחנו צריכים לעשות יותר ממה שאנחנו עושים כדי למנוע אותו, אני לא יודע אם כבר אפשר. אוקיי. כשאנחנו נמצאים ב-2400, ועדיין אף אחד מהצעדים האלה שציינו, דרך אגב, נמשיך ברשימה, למה עובדי חינוך נכנסים שגרים ביישוב אדום או כתום, יכולים היום בבוקר להיכנס וללמד ביישוב ירוק, כן, כיתה של תלמידים, ולא מחייבים אותם לעשות בדיקה כתנאי ללמד. אני לא מצליח להבין, פרופסור בליצה, דבר אחד, אני לא מבין כבר 9 חודשים, ונדמה לי שאף אחד לא מבין. איך יכול להיות שיש את קבינט המומחים הזה, שהממשלה והקבינט אמורים להיאבץ בכם, ולשמוע לכם, ולהקשיב לכם, וזה לא קורה. תסביר לי, אתה יכול, יש לך הסבר לזה? איך זה קורה? כן, יש לי הסבר. ההסבר קשור ליכולת ביצוע, הוא לא קשור לרצון טוב. אני חושב שיש פה שני היבטים. יש דברים שלדעתי לא קורים בגלל סיבות שהן לא סיבות של יכולת ביצוע. למשל, את ההחלטה לא לממש החלטת קבינט על כנסות למפירים, להפרות, היא לא סיבה ביצועית. היא סיבה של קבלת החלטה במישור הפוליטי,
לא להוציא לפועל את ההחלטה הזו. אני לא חושב שזה בגלל סיבה של חוסר יכולת ביצוע. החלטות אחרות שכולם מסכימים שהן נכונות, יש בעיה של יכולת ביצוע. יש בעיה לוגיסטית בחלק מהמקרים, משפטית בחלק מהמקרים, או שהממשלה אומרת, אני אביא את זה לכנסת וזה לא יעבור, אני אביא את זה לוועדות, זה לא יעבור. בסופו של דבר, יש מין כזה משפך של חוסר, אולי אני לא יודע אפילו איך להגדיר את זה. אז עזוב, הבנו, המסר ברור, פוליטיקה מתערבת בקבלת ההחלטות. הבנו, הבנו את זה חד משמעית. לא, זה לא רק פוליטיקה, זה היה קל להגיד, זה הכל הפוליטיקאים, זה לא פוליטיקה. יש פה סדרה ארוכה של צעדים שגם הפוליטיקאים אולי היו רוצים, זה חוסר היכולת להוציא לפועל בקצב מהיר, ואת יודע, אפשר לחשוב, אנחנו נמצאים בקרב בלימה, תחשוב שהייתה עכשיו מלחמה של ממש בעולם האחר, והיו אומרים, תקשיב, זה נורא קשה למלא ימחים, בוא נקים ועדה ונעשה תהליך, ואולי בעוד 3 שבועות נביא את זה לדיון, ואז נצא אולי לרכש, אבל אז נעשה מכרז, פרופסור בליצה, הדברים ברורים. הדברים ברורים, בוא נעצור בשלב הזה, נהיה איתך בקשר בהמשך, תודה רבה. פרופסור בליצר, תודה רבה שדיברת. עוד מילה אחת אחרונה. כן, ממש בקצרה. חיסונים, לצאת, ואני אומר עוד פעם, הנושא של החיסונים הוא התקווה הגדולה שלנו לשנות את ההשפעה של המחלה הזאת על החיים של כולנו, מי עוד אפילו 1.5 חודש מהיום, 2 חודשים מהיום, זה הזמן ללכת ולהתחסן. אני אומר קודם כל, ובראש ובראשונה, אנשים שנמצאים בקבוצות הסיכון, לרוץ ולהתחסן, לגבי האחרים, כל אחד יעשה את התחשיב האישי שלו, את איזון הסיכויים שלו, אני יכול להגיד בתחשיב שאני עשיתי לעצמי, אני אלך ואתחסן ברגע שאני אוכל. אוקיי, רשמנו לפנינו, פרופסור בליצר, תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר הזה.